שלום. בהקשר לשני הפיגועים שהיו היום בירושלים, אני רוצה לומר דבר חשוב. חכמנו אמרו, כל המרחם על אכזרים, סופו מתאכזר על רחמנים. הדברים האלה אמורים לגבי כמה וכמה שופטים במערכת המשפט, לא כולם. כמה שופטים שפשוט יש להם רחמים עזים על פורעים ערבים, זה שאנס את ילדה בת 5, קיבל, יצא בזול, הפורעים שהתפרעו בשומר החומות, כולם יצאו בזיל הזול, ככה אתה שומע כל פעם על פורעים ערבים, שהשופטים הרחמנים מרחמים עליהם, השופטים האלה הם האכזרים, הפרקליטים שמרחמים על אכזרים, הם האכזרים, הם אלה שלא יכולים לומר, ידענו לא שפכו את הדם הזה. כשאתה מרחם עליהם, מרחם על זרוקי אבנים, מרחם על זרוקי בקבוקי תבערה, מרחם על אנשים שדוקרים בסכינים, אתה אומר, נבין אותם, נרחם עליהם, אתה גורם את הפיגוע הבא. ידע כל שופט, כל פרקליט, כל שוטר, כל מי שמרחם על אכזרים, חכמנו אמרו, הוא האכזר. הרחמים האלה, רחמי רשעים אכזרי. כשאתה שובר את זרוע הרשעים, אתה מונע פיגועים. אל תגידו אין דרך לפתור את הפיגועים, יש דרך לפתור את הפיגועים, תלוי בכם, זאת אחריות שלכם, שלא תשנו טוב בלילה, שתרגישו את האחריות על הכתפיים שלכם, אולי תשפרו את מעשיכם.